שלום לכם, אני רוצה להציג הפעם עוד משפט שהופך את ההוכחה שקבוצות מסוימות הן בנות מניעה לפשוטה יותר. אפשר לנסח את המשפט בפשטות כך: איחוד בין מניעה של קבוצות בנות מניעה הוא עצמו בין מניעה. פורמלית יותר, אם יש לי סדרה של קבוצות A0, A1, A2 וכן הלאה, כך שכל אחת מהקבוצות הללו היא בת מניעה, אז גם האיחוד של כולם הוא בין מניעה. שימו לב, הסדרה של הקבוצות נראית אינסופית, אבל היא לא חייבת להיות אינסופית. אם כל הקבוצות בה זהות למשל, אז זו בעצם סדרה של איבר אחד בכלל. כלומר, כשאני אומר איחוד בין מניעה, אני מתכוון כמובן גם לאיחוד סופי. בואו נוכיח את הטענה. ההוכחה תסתמך על מה שראינו בפעם הקודמת, שמספיק להראות סדרה שבה מופיעים כל איברי האיחוד, כך שכל איבר מופיע לפחות פעם אחת. הסדרה עצמה תהיה מאוד דומה לסדרה שהראיתי עבור הרציונלים, רק אולי קצת פשוטה יותר, אבל ההוכחה הזו כנראה קשה יותר, כי היא אבסטרקטית יותר, אז בואו ניקח את זה לאט יותר. נתחיל עם הטענה הבאה. נניח ש-B היא קבוצה כלשהי שהיא בת מניעה, אינסופית. כלומר, קיימת פונקציה הפיכה מהמספרים הטבעיים אל B. אז אני יכול לסמן את האיבר שהוא הפלט של F על הקלט I בתור BI, ואז הקבוצה B ניתנת לכתיבה בתור קבוצת האיברים B0, B1, B2 וכן הלאה. אם B סופית, אבל לא ריקה, כלומר יש פונקציה הפיכה מהקבוצה מ-1 עד N אל B, אפשר עדיין לכתוב את האיברים שלה באותה צורה בדיוק. נסמן ב-BI את הפלטים של הפונקציה F על כל קלט עד N, ואז עבור אינדקסים שגדולים מהן, נבחר שרירותית איבר אחד מהקבוצה, למשל האיבר ה-N'i, וכולם יהיו שווים לו. עכשיו, כשכותבים את B בתור קבוצת האיברים B0, B1, B2 וכן הלאה, יהיה איבר שחוזר על עצמו אינסוף פעמים. אבל זה לא מפריע לנו, זה עדיין כתיב תקין. אם B ריקה, אי אפשר לעשות את זה, אבל זה גם לא משפיע על המשפט שלנו. כי אם בסדרה A0, A1, A2 וכן הלאה של הקבוצות יש קבוצה ריקה, אפשר להסיר אותה מהסדרה, כי היא לא משנה את האיחוד של הקבוצות. עכשיו, אני רוצה לכתוב במפורש את איברי הקבוצות שמשתתפות באיחוד. נתחיל מ-A0. כפי שראיתי, אני יכול לכתוב את איבריה בתור A קטן 0, A קטן 1 וכן הלאה. אבל אז, איך אכתוב את האיברים של A1 באותה צורה? הרי האיברים של הקבוצות הללו עשויים להיות שונים. אני צריך סימון כלשהו שיבדיל ביניהם. מה שאני עושה הוא מוסיף עוד סימון לכל איבר, אינדקס שמופיע למעלה ולא למטה, ואומר לנו לאיזו קבוצה האיבר הזה שייך. לאיברים של הקבוצה 0 אני אוסיף למעלה 0, לאיברים של הקבוצה 1 אני אוסיף למעלה 1, וכן הלאה. באופן כללי, הקבוצה AN תכיל איברים שמאונדקסים ב-0n ו-1n ו-2n וכן הלאה. עכשיו נסתכל על הסדרה שאיבריה הם A00, A10, A01 וכן הלאה. כמו בהוכחה עבור הרציונלים, כך גם כאן. אני יכול לקבץ איברים לקבוצות, כך שבכל קבוצה שני האינדקסים של כל איבר מסתכמים לאותו מספר. בהתחלה ל-0, אחר כך ל-1, אחר כך ל-2 וכן הלאה. קל לראות שכל איבר ששייך לאחת מהקבוצות A0, A1, A2 וכן הלאה, מופיע לפחות פעם אחת בסדרה. ולכן זה מסיים את ההוכחה שהאיחוד שלהן הוא בין מניעה. כדי להמחיש איך הטענה שזה עתה הוכחנו עוזרת לנו, נדגים איך אפשר להראות איתה שמכפלה קרטזית של n עם עצמה היא בת מניעה. את הטענה הזו קל להכליל לכך שמכפלה קרטזית של כל שתי קבוצות בנות מניעה היא בת מניעה. ובכן, בואו נשים לב לכך שעל פי הגדרה, n כפול n היא אוסף כל הזוגות nk של מספרים טבעיים. את זה אפשר לכתוב בתור איחוד גדול שרץ על כל ה-n'ים האפשריים. לכל n כזה נוסיף לאיחוד את קבוצת כל הזוגות מהצורה nk, כאשר k הוא מספר טבעי כלשהו. אפשר לסמן כל קבוצה שכזו בתור an, ומכיוון ש-n כפול n שווה לאיחוד בין מניה של הקבוצות הללו, נותר רק להראות שכל אחת מהן בנפרד היא בת מניעה. אבל את זה קל לעשות.
פשוט נגדיר פונקציה f מהטבעים LAN שלכל k מחזירה את הזוג nk. קל לבדוק שהיא פונקציה הפיכה, וזה מראה ש-AN בת מניעה, מה שמסיים את ההוכחה. לסיכום, אנחנו מבינים לא רע קבוצות בנות מניעה ואיך לעבוד איתן, ולכן זה זמן טוב לעבור לאקשן האמיתי, קבוצה שאיננה בת מניעה. את זה נעשה בפעם הבאה. להתראות.